הניסויים עכשיו, תראו, תכף מחייכים לי. מתחתנים, אחלה, מה איתך, ברוך השם, מה שלומך, ברוך השם, בסדר, גמור, בסדר, טוב, שנה ראשונה, אחלה, הכל בסדר, הצגות, הכל טוב, הכל יפה. ואחרי שנה, הוא אומר לה, אשתי, שמעת מי מתחתן היום, מי? זוכרת, משה, שרקד אצלנו בחתונה, איך הוא רקד, זוכרת איזה קפיצות הוא עשה, כן, זוכרת, קפץ, עשה שמח, עלה לה זה, העלו אותו למפה, והוא קפץ, ושבר את הראש, ואחרי זה בא, הלך לדחת, כזה. זוכרת, כן? אמר לו, הוא מתחתן היום. נו, ואני הולך לחתונה. לא, לא, אתה לא הולך. למה? אבל הוא רקד בחתונה, בסדר. מה? מה, מה, זה גזרה שווה, את יהיה ריקוד, ריקוד? אתה חייב לעזור לריקוד, תרקוד מפה. אבל הוא רקד בחתונה, הוא רקד בחתונה. לא, אתה לא הולך. שתיים. אל תשאיר אותי לבד. ואז כל אישה והסלנגים שלה, בדרך כלל רוב האנשים בארץ זה ככה. שאני אהיה אלמנה, אני אלך לבד. שאני אהיה אלמנה, אני אשאר בבית. בינתיים אתה לא רוצה למות. שתמות חס וחלילה בעזרת השם. עד כאן הלכות חפירה. עד כאן הלכות דבק על אוכל למעשה. אני עובר להלכות נקניק. עכשיו תשמעו מה זה בעל נקניק. לרק לחופה. כזה פשוש כזה. לא! אבל למה לא? חופה חברתי טוב, באמת. מבטיח לך, אם אני הולך, אני לא הולך לחתונה שלך, של אמא שלך שמתחתנת פעם שישית. מבטיח לך, שאלוקים ייקח את זה, מבטיח לך, חתונה הבאה שלך, אני בא, בלי נדרגם, אני אמא. מבטיח לך, אקח אותך למסעדה, אני לא סתם אקח אותך וסתם, שתריכי. גם לאכול. צריכים לדעת בעל פה, כן? מבטיח! אתה לא הולך. אלא אם כן אתה מת. בקיצור, הבן אדם הטוב כנראה, אין לדבר אותו לילה בי, התחיל לשטוף את הבית. מה קרה? לא עושה בחדי שרוצה לעזור. פתאום הופיע עוגה, שם סינך. התחיל לעזור, לשטוף. פתאום קלח את הילדים. פתאום שם בובו ופליסה. וזקן, כמו הג'יאן. בואו! מה, אני בתחלם מגניס, אני צועק. מה עם בובו? הוא עוזר לאשתו, לקח פליסה. פליסה ובובו עם שערות ברגליים. הוא צועק, זה היה כמו שייך, אתה יודע, בובו ופליסה. מה, אני בתחלם מגניס, סקול. צועק. תגיד לי. קבית את החמד בפרסה. ווסים טרחטן, מחטן, הם זוג לא מלכים לנקניק. מה זה הדבר הזה? תגיד לי, מה זה הדבר הזה? רבותיי, זה קשר חולה. וזה לא שלום בית, זה שלום לבית. זה קשר חולה. זה נקרא תלות. אישה שואבת את בעלה, מה קורה, מה קורה, מה קורה, מה קורה? הבנתי מה קרה. שבוע, מה? מה דוד? שקית של מה? שקית תירס. של סופר. לא נראה לי. חבר'ה, מי שראה בלוויין את השקית של דוד. לא, הייתה שקית שם. לא, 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 לא. היא לא פה, לא פה, היא לא פה. היא לא פה. אחרי השיעור הייתי פה כאן. שם ישמור, דוד, שם ישמור אותך לשם התורה. הכל לבל אבלים. הכל לבל אבלים. כאילו, את בינתיים, אתה אומר, נעשה את הפינה של... אתה יכול לדבר איתי משם, אני שומע אותך טוב מאוד. חלמת חלום הזוי, כי אני שומע... מה חלמת? אני לא מבין את הדבר, איך אתה מבין את הדבר? כי אמא שנכתבה, נכון? כן. אמא שלך לעולמה? כן.
זה אומר שיהיה לך אריכות ימים? לא, אני... תראה רגע. שנייה רגע, אני בעל פי הקבלה פותח את העניין לפי הקבלה, שנייה רגע. צ'ינדה גבומים, ג'ינגה בומבום, ג'ינגה פה... אילי גבורק. אמרו לי בשמיים, בשמיים, שתאריך ימים, עד 120 בזאת של ברך. גם חוץ מהמצוות, מצוות זה בעולם הבא אליך, בשפע בזאת של ברך. שם ישמור אותך לשמה. כן, כן, כן. אמא עם אמא? בטח, ודאי. עכשיו אפילו המטפלת קרולינה מסכימה בקטע הזה. איך קוראים לה קרולינה? מנדולינה, איך קוראים לה מטפלת? דנינה. איך? טונינה זה השם של דג בגמרא, טונינה, משינו את חטא. והיית בן 47, הייתה טעות חמורה, אבל חבל על הזמן, כן. סקאם, מאסטר. מי? לך? שם ירחם, אתה רציני? לא, הוא קליפה? לא, אוי ואבוי. אולי בגלל זה באו מחבר קדישא, להגיד לך שתהרוג את השם. אולי באו לו, שתמחק את השם מהתעודת זהות. כן, דוד כן, אבל הוא היה לו שתקל מחטים שמסוקים בקרחת, לא היה גם גמד, לא בעיה, בעיה. זה בעיה. כן, היה לו שתי מנחתים שהם עסוקים. חמור מאוד. בסדר, תחליף את השם לביבי. או למייקל. כולם אוהבים אותך בחבל הזמן. מי שונא אותך, חס וחלילה, כולם אוהבים אותך בת נפש, באמת, דוד. אני מפחד מהזקנה, אין לי זקן, בחיים אף אחד לא יכול לדעת שאני אסכם. שערה אחת לבנה לא תראה. איך זקנה? אין שערה אחת, אחי, ב-16 אני. מה פתאום? את פחדת, אתה תהיה זקן? מה פתאום? בתנועות שאתה עושה, אחי, זה 15 לא עוזרים לעשות. אני בן 4 עשיתי כזה, אבל נתפס לי אגב, הייתי שנתיים ביחילו. סופר בגבעתיים, כן. חשוב מאוד, עכשיו דווקא לשיעור הזה גם, כן, זה חשוב מאוד, זה חייב להשלים את המהלך גם, כן. או, זהו, הפרט הזה היה חשוב, זה היה חסר, כן. זהו, בלי זה לא מסתדר לי, עכשיו הבנתי, כן, הלאה. וזהו, עכשיו מסתדר לי, עכשיו לי היה יפה מאוד. זה הבנתי, כן. כן, בטח, ודאי. בין לבינך יש פה 300 איש, אתה יודע, כן. מה? אם לך צדקה להביא לך, אתה אמר לך, זה חסד להביא לך, זה לא צדקה, אתה זה כאילו, זה זכות, זה לא צדקה. אם הייתי מביא לך. נכון, כי כסף זה לא הכל בחיים. אחי, אני מלאך כאילו. אני בן אדם טוב, איך אתה רואה עליי? איך אתה רואה עליי שאני בן אדם? איך רואים את זה עליי? כאילו איפה בקטע של הפנים או העיניים? שנים. אני 60, לא, נולדתי בשנת ה-80. אני לא של פעם, אני ב-80. צדיק. איך אתה רואה עליי? לא, אני מרגיש את זה, אבל שאלה איך אתה רואה את זה עליי. אה? אתה יודע שאוכל את הלבנים. בטח, זה כן, זה ודאי. זה ודאי. נכון, בטח. נכון, בטח, ודאי. יש שם שירים של מייקל ג'קסון, זה אסור. אסור לשם, כן. נכון, כן. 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 אני אומר, יישר כוח, השם ישמור אותך, דוד יקר. אוהבים אותך, אהבת נפש. תודה רבה, צדיק.